מרצדס אנדרואיד 11, אקטיבציה של אוקס. אנחנו נכנסים ל-NTG Settings. בתוך NTG Settings יש לנו את הלחצן Function Selection, לוחצים עליו ארוך בלי לעזוב במשך 12 עד 15 שניות, עד שיפתח לנו עוד פרמטר בין שתי השורות האלה, פרמטר Configuration of Original Car. כרגע אנחנו לא מחוברים לכלום, יש לנו פה את הכפתור הזה, Original Car Aux Activation, לוחצים עליו, מכשיר יבקש לעשות ריסט בזמן האקטיבציה. אחרי שהאקטיבציה הצליחה, אנחנו בעצם חוזרים למסך המקורי, נכנסים למצב בשם אודיו. בתוך אודיו אנחנו נראה שהופעל לנו Aux. אחרי שאנחנו בוחרים Aux במכשיר המקורי, אפשר ללכת למוזיקה. יש פה מוזיקה לדוגמה, מנגנים שיר, רואים שהאוקס בסדר גמור.